שלום לכולם, ברוכים הבאים להרצאה מספר 5 בקורס מבוא למדעי המחשב. מה עשינו בהרצאה האחרונה? אז דיברנו על הוראות ועל קלף פלט. בקלף פלט דיברנו ספציפית על שתי פונקציות, printf שמדפיסה למסך וscanf שמקבלת איזשהו input מהמשתמש. וראינו ששתיהן מצפות לקבל איזושהי מחרוזת בקרה שבה אנחנו מציינים מה סוג, מה טיפוס הנתונים שאנחנו הולכים להדפיס או לקלוט, ולאיפה לשמור את הנתון הזה, או מאיפה להביא אותו כדי להדפיס אותו על המסך. אוקיי, חשוב מאוד להבין מה סוג המידע שאנחנו הולכים להדפיס או לקלוט. אוקיי? אנחנו צריכים לכתוב את זה מפורשות. מה שנעשה היום זה נדבר על בקרת זרימה, ספציפית נדבר על תנאים. מה זה בקרת זרימה? אז כמו שאמרנו, ההוראות שאנחנו כותבים בשפת C יתבצעו בדרך כלל באופן סדרתי. קודם כל ההוראה הראשונה, ואז ההוראה השנייה, וכולי. אוקיי? אחת אחרי השנייה, בסדר שבו כתבנו. אלא אם כן, מופיע איזושהי הוראה שמשנה את הבקרה של הביצוע של הקוד. למשל, יכולות להופיע הוראות שאומרות לנו תפסיק לבצע את הקוד מאיפה שהגעת ותקפוץ למקום אחר. או יכולה לבוא פקודה שאומרת את הקטע, את כמה הוראות הבאות תבצע הרבה פעמים, תחזור להם הרבה פעמים, אוקיי? זה אומר שהן חורגות מהביצוע הסדרתי של ההוראות. עכשיו נראה סוג אחד של בקרה כזאת, של הוראות שמשנות את בקרת הזרימה, מזרימה סדרתית לזרימה אחרת, לא סדרתית. ההוראות שנראה הן הוראות של תנאי, שבהן אנחנו נבדוק האם משהו יתקיים, אם כן נעשה א', אם לא נבצע ב', או נבדוק האם א' או ב' או ג' ונעשה משהו. Okay? זה יהיו הוראות או בדיקות שנבצע על איזשהם ביטויים שיש לנו בקוד, ולפי הערך, השערוך של אותו ביטוי, נקבע מה לעשות או מה לא לעשות. בואו נגיע להוראה הראשונה שיש לנו מהסוג הזה, שזה הוראת if. בואו נדבר על התחביר של if. איך אני כותב את זה בצורה תקינה בשפת C. אז זה נראה כך. אני צריך לכתוב את המילה if, את הבדיקה הזאת, את ההוראה של הבדיקה, לתת לה ביטוי שאותו אני רוצה לבדוק ולהגיד לה מה לעשות אם הביטוי הזה יצא שהתקיים, יצא שהוא נכון, יצא שהערך הלוגי שלו הוא true. אז if זאת מילה שמורה בשפת C. מה זאת אומרת שזאת מילה שמורה? זו מילה ששפת C לא מאפשרת לי להשתמש בה כשאני נותן שמות למשתנים שלי למשל. זו מילה שהיא משאירה לעצמה. expression זה ביטוי. מכל סוג ביטוי שראינו לפני שתי הרצאות. כן, ביטוי מורכב, ביטוי פשוט, כל הביטוי לוגי, ביטוי של יחס, האם x גדול מ-5, האם x ועוד y, מודולו משהו, שווה 0. אוקיי, כל סוג של ביטוי שאני רוצה לבדוק את הערך שלו, להתנות משהו על הערך שלו, ו-statement. statement זאת הוראה, גם הוראה שראינו בשיעור שעבר. זה יכול להיות הוראה אחת, או הוראה אחת פשוטה, או הוראה מורכבת. כשאני מזכיר לכם שהוראה מורכבת זה פשוט בלוק של הרבה הוראות, ששמנו אותם בסוגריים המסולסלים. אוקיי? מה בעצם קורה בבלוק הזה? אנחנו שואלים, אם הביטוי הזה התקיים, מה זה אומר שהתקיים? זה אומר שהערך השלם שלו הוא שונה מאפס. מילים אחרות, הערך הלוגי שלו הוא true. אם כן, תבצע את מה שכתוב פה, אני מזכיר לכם, זה יכול להיות הוראה אחת, זה יכול להיות המון הוראות בתוך בלוק. Okay. אם הביטוי הזה יצא שהוא לא נכון, לא התקיים, הערך שלו אפס, הערך הלוגי שלו הוא false, אל תבצע את statement ותקפוץ מפה, ישר לפה. אוקיי, okay, אז הקוד מתבצע, הגענו ל-if, אנחנו בודקים את ה-expression, את הביטוי שלנו, ויש לנו אחד משתיים, או שאנחנו מבצעים את ה-statement, או שאנחנו קופצים לאחרי הסטייטמנט וממשיכים משם. בואו ניקח דוגמה. נניח שיש לי באיזשהו מקום בקוד הגדרה של משתנה שנקרא grade, למשל int grade, למעלה, ו-
באיזשהו מקום בקוד עשיתי גרייד שווה 90, ועכשיו אני רוצה לבדוק את הציון. אני רוצה להדפיס למסך אם הציון שלי הוא עובר, כלומר מעל 51, או אם לא, אז אני לא רוצה להדפיס כלום. אז איך אני עושה את זה? אני כותב את ה-if, האם גרייד גדול שווה 51, זה הביטוי המורכב שלי. מה עשיתי פה? השתמשתי באופרטור יחס, באחד מאופרטורי היחס שלי, גדול או שווה. מה הוא שואל? האם הביטוי בצד שמאל הוא גדול או שווה מהביטוי בצד ימין? אם זה המקרה, הביטוי הזה משתערך לאחד. מוחזר לי הערך המספרי, שלם אחד. אם זה אחד, מה if עושה? אני נכנס אל תוך הבלוק של ה-if ומבצע את מה שכתוב בפנים. ולכן, אם הגרייד גדול שווה 51, אני אכנס לפה ואדפיס למסך על ידי הפונקציה printf את המילה fast. אוקיי? עברתי. מה יקרה אם גרייד שווה 30 ולא לא 90? אז אני אגיע לפה, אני אשאל האם 30 גדול שווה ל-51, הדבר הזה יהיה לא נכון, אני אקבל false, ואני לא אדפיס למסך, לא אדפיס כלום. עכשיו, בבדיקה של ה-if בדקנו משהו פשוט, אם משהו התקיים עשיתי את ה-printf, אם הוא לא התקיים המשכתי בקוד. מה אם אני רוצה מנגנון קצת יותר מסובך? אני רוצה עכשיו מנגנון שבודק איזשהו ביטוי, אם הביטוי התקיים אני רוצה לעשות א', אם הוא לא התקיים אני רוצה לעשות ב'. אוקיי? לא רק בדיקה שכן, אני גם רוצה לבדוק בדיקה שכן, ואם לא, אז לעשות משהו אחר ולא סתם להמשיך בקוד. אז שפת C נותנת לי את המנגנון הזה, בואו נסתכל איך זה יראה. זה מה שנקרא הוראת if else, אם משהו או אחרת משהו אחר. היא נראית ככה, בהתחלה יש לי את ה-if הרגיל, if ביטוי, תעשה statement, אחרת, else, שזאת גם מילה שמורה, תעשה statement 2, אוקיי? עוד פעם, שתי הסטייטמנטים האלה, statement 1 ו-statement 2, יכולות להיות הוראה אחת בודדת, או הוראה מורכבת, שזה בלוק של הרבה הוראות. המשמעות של זה די ברורה. אם האקספרשן יתקיים, אני מבצע את סטייטמנט 1, אם הוא לא יתקיים, אני מבצע את סטייטמנט 2. אוקיי? התקיים, עוד פעם, מה הכוונה בהתקיים הביטוי? זה אומר שהערך השלם שלו הוא שונה מ-0. זה אומר שהערך הלוגי שלו הוא 2. בואו נחזור לדוגמה שלנו. אני עכשיו לא רוצה סתם לכתוב פז על המסך אם עברתי את המבחן, אני גם רוצה לכתוב פייל במידה ונכשלתי במבחן. אז מה קורה? אני אשאל את אותה שאלה בהתחלה, אם גרייד גדול שווה 51, אני אכתוב פס, אבל אני גם אוסיף את האלס, אם הגרייד לא גדול או שווה 51, אני אכתוב פייל. אוקיי, שימו לב מה קרה פה. או שאני נכנס לפה, או שאני נכנס לפה, בשום פנים ואופן לא נכנס לשתיהם, כי זה או זה, אלס אחרת השני. אני לא נכנס לשני הפרינטים האלה באותו ביצוע של התוכנית. אוקיי? ובסוף, מחוץ לכל הבלוק הזה של ה-if else, נתפסתי את הסטרינג והאקזם, כדי שבסוף על המסך נתפס לי past the exam או failed the exam. במקרה הזה, זה past the exam. אם זה, אם הגרייד היה 40, אותו הדבר, רק אם, רק הייתי נכנס ל-else, והוא past failed the exam. אוקיי? בצורה סכימטית, בצורה של הדיאגרם פה, ה-if בלי ה-else הוא משהו שנראה ככה. אני מגיע לפה, יש לי מין מחלף, או שאני הולך ימינה, אם ה-statement נכון, אם ה-expression סליחה נכון, אני הולך ימינה, נתקל ב-statement אחד, מבצע אותו וממשיך בקוד, או שאני הולך שמאלה, ואני הולך שמאלה רק אם ה-expression היה false, ואז אני לא עושה כלום וממשיך בקוד. If else הוא נראה די דומה, ימינה זה true ואני מבצע את statement 1, שמאלה זה false אבל אני נתקל בסטייטמנט 2, מבצע אותו וממשיך בקוד. אוקיי? עכשיו תבחינו, שימו לב לעוד משהו, ה-else ששמנו הוא אופציונלי. בהתחלה השתמשתי ב-if בלי else ומותר לי. זה אומר שלפעמים כשאני לא אשים את ה-else, יהיו לי הרבה איפים, איף גרייד שווה 51, איף גרייד קטן מ-10, איף, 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 הרבה איפים, ואז יפיע איזשהו אלס.
למי האלס הזה מתייחס? האם זה מתייחס לאיף הכי למעלה, לאיף האמצעי, לאיף התחתון? כי צריך לשים לב שכשאני לא כותב אלס לאיזשהו איף, למי האלס שבא עכשיו, לאיזה מהשני איפים הוא מתייחס? זה יכול להיות מבלבל במבט ראשון. אבל שפת סי אומרת לנו, הכלל שהיא מבצעת לפיו או משייכת לפיו את האלס לאיף, אומרת, האלס מתייחס לאיף הכי קרוב אליו שבא לפניו. הכי קרוב אליו שהם באותו בלוק ביחד, אוקיי? כלומר, האלס לא בתוך הבלוק של האיף, אוקיי? בואו ניקח דוגמה. יש לי פה איף, יש לי איזשהו משתנה N שהוגדר בקוד למעלה, ואני שואל, if n גדול מ-0, יש לי בלוק, יש לי פה הוראה מורכבת שכוללת כמה דברים, זאת אומרת שזה לא רק הוראה אחת, זה בלוק שלם, בתוכו יש לי if a גדול מ-b, אם כן אני אעשה z שווה a. עכשיו יש לי פה else z שווה b. והשאלה היא, לאיזה מהשני איפים האלה ה-else מתייחס? לפי הכלל הזה, האלס אמור להתייחס לאיף הכי קרוב אליו. אז במבט ראשון זה נראה כאילו האלס הזה מתייחס לאיף הפנימי. אבל אז אנחנו שמים לב שהאיף הזה מופיע בתוך הבלוק של האיף החיצוני. לכן הוא לא יכול להיות משוייך לאלס הזה. האלס והאיף האלה משוייכים ביחד כי הם באותה רמה, אפשר לקרוא לזה. אוקיי, האלס והאיף הם נמצאים באותו בלוק. האיף הזה והאלס הזה הם לא נמצאים באותו בלוק. האיף הפנימי הזה הוא בתוך הבלוק הזה, אבל האלס הוא לא עם האיף הפנימי. אוקיי? אז כשיש לנו את הסוגריים זה ממש קל להבין מה קורה. אוקיי? קל לראות שהאיף הפנימי לא יכול להיות משוייך לאלס שהוא לא איתו באותו בלוק. אבל בוא נסתכל לקוד הבא. אם לא הייתי כותב את הסוגריים של האיף החיצוני, והיה מותר לי לא לכתוב אותו. עכשיו, מה המשמעות, מישהו יודע, של הקוד הזה? למי עכשיו האלס הזה משוייך? אז מסתבר שבקוד הזה, האלס עכשיו משוייך לאיף הפנימי, ולא לאיף החיצוני. למה? כי עכשיו האלס והאיף האלה, הם כן באותה רמה, הם כן באותו בלוק, כי לא כתבתי מפורשות איפה הבלוק, או מי זה הבלוק. אוקיי? אז עכשיו האיף הכי קרוב לאלס, זה. הם באותה רמה. עכשיו, אני רוצה שתשימו לב לעוד משהו שההזכה שיש לי פה, האינדנטציה פנימה, אין לה שום משמעות. זה רק כדי שאנחנו נקרא את הקוד יותר בבירור. אם גם האלס הזה היה כתוב פה מאחורה ולא עם טאב קדימה, גם הוא היה משוייך לאיף הזה, הפנימי. אוקיי, ההזכה אין לה שום משמעות, חוץ מסינטקטית כדי שאנחנו נבין את הקוד יותר טוב. אוקיי, אז עוד פעם, בגלל שאין לי פה סוגריים, האיף הפנימי כבר יכול להיות משודח עם האלס הזה, ולכן הוא משודח אליו כי הוא הכי קרוב אליו. לכן, מה שאני יודע בזה, זה ההמלצה הבאה, שהיא מאוד חשובה. תשתמשו בסוגריים מסולסלים בהוראות של האיף. אוקיי? אל תיתנו לסטייטמנטים של האיף לרחף להם שם בקוד. תתחימו אותם בסוגריים המסולסלים. זה גם יעשה את הקוד יותר קריא, וגם ימנע טעויות שאתם לא שמים לב אליהן, כמו פה. למשל פה התכוונתם שהאלס יהיה משוייך לאיף החיצוני, לא שמתם סוגריים, וכבר יש לכם טעות שאין לכם מושג למה. הקוד שלכם נראה הקודות נכונות, פשוט שכחתם סוגריים, זה משנה את כל המשמעות של הקוד. אוקיי? אז זה אחד, שככה אתם לא מתבלבלים במי משודח עם מי, איזה אלס עם איזה איף, אבל גם כשיש לכם סוגריים, כבר ההוראה הזאת של האיף הראשון היא כבר הוראה מורכבת והיא כבר תחומה בתוך בלוק, כך שאתם יכולים חופשי להתחיל לזרוק עוד פקודות בתוך הבלוק והן ישר נכנסות אל תוך האיף הזה. פה אני לא יכול להוסיף עוד פקודות. אם אני אוסיף פה עוד פקודה, היא לא תהיה בתוך האיף הזה. אם אני אוסיף פה עוד פקודה, היא לא תהיה בתוך האיף, כי אני לא שמתי אותה בתוך בלוק. האיף הזה אומר, אני מבחינתי הפקודה שאני צריך לבצע זה הפקודה הראשונה שאני רואה אחריי, זאת הפקודה הראשונה שהוא רואה, אם אני אדחף עוד אחד פה, הוא יתעלם ממנה, זה לא יהיה בתוך האיף, זה יהיה מחוץ לאיף, אוקיי? אז צריך לשים לב,
סוגריים, הם חשובים, משנים שיוך בין if ל-else, ואם אני משתמש בהם זה פשוט יעזור לי בהמשך, כשאני רוצה להוסיף עוד פקודות, אני אוסיף אותם ישר לקוד, בלי להתחיל לחשוב, שנייה, זה עכשיו בתוך ה-if, זה מחוץ ל-if, זה פשוט מסדר את הקוד. תשתמשו בסוגריים. עכשיו, שפת C גם נותנת לי עוד מנגנון של בדיקה שהוא עוד יותר מורכב. לא רק אם, אם משהו, אם כן, אז תבצע א' ואם לא, תבצע ב', גם נותן לי לבדוק או א', או ב', או ג', או ד', לעשות הרבה בדיקות. אוקיי? וזה מה שנקרא ה-if-else. אוקיי? לא, לא if ו-else, יש לי בדיקה שנקראת else-if. אוקיי? מה קורה? אני רוצה לבדוק את האקספרשן שלי, את הביטוי שלי. אז שמתי את הביטוי ובדקתי אם הוא שווה למשהו. אם כן, אם הוא יצא, אם הוא שורך לאמת, לטרום, אני אבצע את סטייטמנט אחד. אם לא, לא רוצה ישר לבצע את סטייטמנט 2, אני רוצה לעשות עוד בדיקה לפני. אוקיי? אז בדקתי אם א', ראיתי שלא. עכשיו אני רוצה לבדוק האם ב', אני לא רק ישר רוצה לבצע את סטייטמנט 2, אז אני עושה else, ולא לבד, אני עושה else if, וזאת פקודה אחת, אומרת else if, אחרת, אבל וגם שאקספרשן 2 יתקיים, אם גם אקספרשן 2 יתקיים, אני אבצע סטייטמנט 2. אם לא, אז יש לי עוד else if. אני בודק עכשיו אקספרשן 3. אם הוא יתקיים, אני אבצע סטייטמנט 3. אם לא, אני אגיע ל-else ועשה את הדיפולט, שזה סטייטמנט 4. אוקיי? אז כבר חשוב פה להבין שהתנאים נבדקים לפי הסדר. קודם כל האקספרשן 1, ה-2, ה-3, ואז ה-else. אם אחד מהם יצא נכון, אני לא ממשיך לבדוק. השפת C לא ממשיכה. אם אקספרשן 1 יצא נכון, אני אבצע את סטייטמנט 1, וזהו, קופץ ישר להמשך הקוד. אחרת, אם אקספרשן 1 לא נכון, אני אבדוק את אקספרשן 2, אם הוא נכון, אני אבצע את סטייטמנט 2, ויצא להמשיך את הקוד. אוקיי, רק במידה וכל תנאי לא מתקיים, אני אמשיך לבדוק את התנאי אחר. בגלל זה נקרא else, אחרת, אם למה שלפניך לא התקיים, תמשיך לבדוק. else if, ממשיכים לבדוק. וכמו שאמרתי, ה-else האחרון הוא ברירת מחדל, הוא אופציונלי, יכול להיות שהוא לא, אתם יכולים להשמיט אותו, אוקיי? הוא פשוט, אין לו בדיקה. זאת אומרת, else, אם כל מה שהיה לפני לא התקיים, תבצע את סטייטמנט 4, והייתם יכולים פשוט להוריד את כל החלק הזה, כל ה-else statement 4. עכשיו, את הביטוי הזה, את כל הבדיקות האלה עם ה-else if, הייתי יכול לכתוב רק עם ה-if וה-else שהיו לי לפני, בלי הבדיקה שנקראת else if. איך? הייתי כותב, אם expression 1, תבצע statement 1. עכשיו זה אותו דבר. אחרת, הייתי משתמש באלס הרגיל שהיה לי מלפני, אחרת, עכשיו תבדוק עוד פעם את סטייטמנט 2, תבצע את אקספרשן 2, אם הוא נכון, תעשה סטייטמנט 2. אחרת, אם אקספרשן 3, תעשה סטייטמנט 3 וכו'. שימו לב שזה וזה, זה לא אותו דבר מבחינת שפת C. פה מבחינתו הוא יודע שה-if לא מתקיים, אז אני בטוח נכנסתי לי פה, ואז הוא מגיע לעוד if. פה הוא לא יודע, פה אם ה-if הזה לא יתקיים, הוא לא בהכרח, הוא לא יודע מה קורה. שני הקודים האלה מבחינת ביצוע סופי הם שקולים, שני הקודים שקולים, אבל זאת לא אותן פקודות. פה זה if ו-else, פה זה if, else if ו-else. יש שני דברים שונים. עכשיו, בוא ניקח דוגמה. אני רוצה שתכתבו תוכנית שקולטת קרקטר אחד, תו אחד מהמשתמש, ובודקת האם הוא ספרה, האם הוא איזושהי ספרה מ-X עד 9, האם הוא איזשהו סוג של רווח, כלומר space או enter או tab, או איזשהו תו מסוג אחר. אני רוצה שתבינו מה סוג התו הזה, ותגידו לי על המסך, מה שקיבלתי הוא או ספרה, או רווח, או אף אחד מהם. אני ממליץ לכם לעצור את ההרצאה לכמה דקות, לנסות לעשות את זה לבד, להבין לפחות מה זה אומר, איך אני בכלל בודק אם הקרקטר שקיבלתי הוא ספרה, איך אני בודק שהוא רווח, איך אני בודק שמה שקיבלתי הוא תם, אוקיי? תעצרו את ההרצאה לכמה דקות,
תנסו לעשות את זה לבד, ואז תמשיך. זה נמשיך. קוד הלך לראות כך. קודם כל בוא נציג עוד פונקציה שלא הכרנו. פונקציה שפולטת מהמשתמש והיא לא סקנף. עוד פונקציה שפולטת. יש לנו פונקציה שנקראת get char. מהשם שלה היא מביאה לי קרקטר אחד בודד. get char. אוקיי? היא מחכה עד שהיוזר מכניס תו ולוחץ enter, והיא מקבלת תו אחד בודד. במקרה הזה שלי לקחתי את התו ושמתי אותו בתוך משתנה C, ש-C זה int. שימו לב למה קרה פה. get char מחזירה לי תו, אוקיי? אבל שמתי אותו בתוך משתנה שהוא int ולא char, לא קראתם. האם מותר לי? אז כן, כי בפעם המיליון אנחנו אומרים שנכון, char הוא, יש טיפוס שנקרא char, אבל בפרט הוא גם מספר שלם. לכן הייתי יכול לשמור אותו בתוך משתנה שהוא int. נכון, התבזבז לי פה כמה ביטים בתוך C שאני אף פעם לא אשתמש בהם, אבל מותר לי, זה היה עובד בסדר. אז קלטתי תו, שמתי אותו בתוך C, עכשיו אני ממשיך. מה קורה פה בקוד? יש לי עוד בדיקה שאנחנו לא מכירים. מה זה הדבר הזה? יש לי בדיקה פה ששואלת if, ההוראה של ה-if שלנו, C שווה שווה ל-E או F, אני משווה את C, האם הוא שווה לביטוי המוזר הזה שנקרא EOF. אז EOF זה ביטוי בשפת C, הוא מסמל, הוא ראשי תיבות של end of file, זה תו מיוחד שהפונקציה get char מחזירה במידה והיא לא הצליחה לקלוט תו מהמשתמש. מתי זה קורה? קורה בכמה מקרים. קודם כל תזכירו שלפעמים אנחנו נקלוט מהמשתמש דברים ולאו דווקא מהמקלדת, יכול להיות שנקרא מקובץ. Okay? במקרה שאני קורא מקובץ, אם הקובץ נגמר ואני בכל זאת אומר תביא לי תו, אז יוחזר ל-end of file, אומר לי, אין לי עוד תו. כשאני קולט מהמקלדת, מהמשתמש, אם אני לוחץ Ctrl Z ואז Enter, זה מסמן לי, מחזיר ל-end of file. כן, תנסו את זה לבד. אבל זה איזשהו תו שמוחזר אם הייתה טעות, או שאני בזדון גרמתי לו להחזיר end of file. התו הזה, המשמעות המספרית שלו, זה בעצם מינוס אחד. אוקיי, כדי שאני לא אתבלבל בינו לבין אף אחד מהערכים בטבלת האסקי שלי, כי הם בין 0 ל-255, אז end of file הוא מינוס 1. אז פה שאלתי, אם מה שחזר לי הוא משהו לא תקין, כלומר לא הצלחתי לקלוט תו, אם לא הצלחתי, אז אני אדפיס input error or end of file, וכדי שהמשתמש ידע, מה יקרה אחרי שהתפסתי, נכנסתי ל-if, האם אני אמשיך לבצע את ה-else if ואת ה-else? לא, כי אחד התנאים מתקיים, אז ישר זה יתקיים ואני אקפוץ לסוף הבלוק פה של ה-if else, אגיע ל-return ואצא מהפונקציה שלי שנקראת main. אחרת, אם לא קיבלתי end of file, אז אם לא נכנסתי ל-if, אני בא ל-else if. אז else if, אם אני לא end of file, האם אני מקיים את התנאי השני? בואו נבין את התנאי השני מה אומר. תנאי שני יש בו שני ביטויים שאני מרכיב אותם באמצעות האופרטור הלוגי end. כלומר, כדי שכל הביטוי הזה ישתערך לטרו, הערך שלו יהיה אמת, כדי שאני אכנס לפה, אני צריך שגם הביטוי השמאלי יהיה טרו וגם הביטוי הימני יהיה טרו. מה זה הביטוי השמאלי? אני משווה את התו שקיבלתי, האם הוא גדול או שווה מהתו 0. בואו נבין מה זה אומר. קודם כל בואו נזכר שהתו 0, מה זה התו 0 מבחינת שפת C? זה המספר השלם בין 0 עד 255 שהוא שייך ל-0 בטבלת ASCII. אוקיי? אני חושב שזה התו 48, אני לא בטוח. אוקיי? אז מה עשיתי פה? שאלתי האם התו שקיבלתי, ושימו לב שבתוך C לא שמור אות, שמור מספר. המספר שמייצג את התו שקיבלתי לפי טבלת ASCII. אז האם המספר שמייצג את התו שלי גדול מהמספר שמייצג את התו 0? זאת הבדיקה. בצד ימין אני עושה אותו דבר, אבל אני שואל האם הייצוג של התו שקיבלתי הוא קטן או שווה מהייצוג של ספרת 9? מה שתיים ביחד אומרות? אנחנו צריכים להיזכר ברגע הזה שבטבלת ASCII הספרות מ-0 עד 9 באות
בצורה רציפה בטבלה. אוקיי? יש לי את הספרה 0 והספרה 1 עד הספרה 9. בצורה רציפה בטבלה. אז פה אני שאלתי האם התו שקיבלתי הוא יותר למטה בטבלת אסקי מאשר מהספרה 0, מהתו 0. ובביטוי הזה שאלתי אם אני יותר למעלה מהתו 9. בעצם ביחד, כדי שאני אקיים גם את זה וגם את זה, אני שואל האם אני בטבלת אסקי בין הייצוג של התו 0 לבין הייצוג של התו 9, שזה אומר האם אני או 0 או 1 או 2 או 3 עד 9. האם אני ספרה? זה מה שזה אומר הביטוי הזה. אוקיי? זאת אומרת, אתם צריכים לחזור לטבלת אסקי, להשתכנע שהתו 0 עד התו 9 הם רציפים, להבין שכשאני שואל האם אני גדול או שווה לתו 0, זה לשאול האם אני גדול או שווה מהמספר שמייצג את התו 0 בטבלת אסקי, אותו דבר לגבי 9, ולהבין ששני הביטויים האלה ביחד שואלים האם אני ספרה. אם כן, אני נכנס לתוך ה-L סעיף הזה, וכותב, הספרה שלי היא, ה-C שלי is a digit, הוא ספרה. אחרת, אם אני לא ספרה, אני לא בין 0 עד 9 בטבלת אסקי, אז מה אני בודק? רציתי לבדוק האם אני או space, או tab, או enter. איך אני עושה את זה? אז בואו נבדוק. אני לוקח את הקראקטר שלי, שעוד פעם, פה לא שמור tab, פה לא שמור אות מהמקלט, פה שמור המספר השלם בין 0 עד 255 שמייצג את התו לפי טבלת אסקי. ואני שואל, האם הוא שווה לתו ספייס, או תזכרו באופרטור שראינו לפני שתי הרצאות, האופרטור או, שואל, האם או זה, או זה, או זה, מתקיימים. מה זה הביטוי השני? אם ה-C שלי הוא שווה לתו backslash t. אם אתם זוכרים, התו backslash t הוא תו מיוחד שמייצג לי tab על המקלדת. ובדיקה שלישית שואלת, האם C שווה ל-backslash n? האם אני שווה ל-enter? אז מה קורה פה? אם זה מתקיים, אם אני space, או אם אני tab, או אם אני enter, אני אכנס אל תוך ה-else if הזה. ואני אדפיס, the character is a blank. אני סוג של רווח, אוקיי? או space, או tab, או enter. אחרת, אם אף אחד מאלה לא התקיימו, כלומר, לא end of file, לא ספרה, ולא space, tab, או enter, אני ישר אכנס לפה, כי אין לי פה עוד בדיקה, יש לי פשוט את ה-else, ואני אדפיס שהספרה שלי היא לא ספרה ולא רווח. אוקיי? תוודאו שאתם מבינים מה קרה פה. הבדיקות האלה, שהן קצת יותר מסובכות ממה שהיינו בודקים, הן בדיקות חשובות, הן גם מצליחות הבנה של טבלת האסקי, של מה זה קרקטר, מה זה אינט, איך זה מיוצג, מה זה האופרטור הזה, מה זה האופרטור הזה, איך else if עובד. תדאגו שאת הדוגמה הזאת אתם מבינים טוב. בואו נראה אלטרנטיבה. הייתי יכול לממש את הקוד הזה בצורה שקולה מבחינת התוצאה, אבל שנראית אחרת. זוכרים שאת ה-else if הייתי יכול לממש על ידי else ו-if, אוקיי? בואו נראה עוד אלטרנטיבה לפתרון. קודם כל, אני רוצה שתשימו לב שפה, בניגוד לדוגמה לפני, לא עשיתי שורה נפרדת שבה אמרתי C שווה ל-get char. פה עשיתי את זה קצת יותר דחוס. עשיתי את ההשמה הזאת של הקרקטר של התו שקלטתי אל תוך C, עשיתי אותה בתוך ה-if עצמו, ומותר לי. למה? כי זה ביטוי. כל הדבר הזה זה ביטוי, שמורכב מהביטוי end of file, מאופרטור השוואה, ואופרטור יחס, ועוד ביטוי מורכב שהוא גם השמה בין get char ל-c. מותר לשים הוראה כזאת בתוך ה-if. אז מה קרה פה? אני בא להיכנס ל-if. דבר ראשון, אני אבצע השמה בין get char ל-c, אכניס tab ל-c, ואז אני שואל, האם כל הדבר הזה, כל הביטוי המורכב הזה, שווה שווה ל-end of file? מה זאת אומרת הביטוי הזה? מה הערך שלו? הערך שלו זה מה שנכנס אל תוך C, שזה כמו לשאול, האם C שווה ל-end of file, אחרי ששמתי את הקרקטר בתוך C.
אז קיבלתי קרקטר, שמתי ב-C, שוויתי אם הדבר הזה הוא end of file, אם כן, פסתי בדיוק אותה הודעת שקיעה כמו לפני, וציתי else אחרת, אם אני לא end of file. אוקיי, אני משהו אחר, לא מעניין מי זה משהו אחר, נכנסתי לתוך הבלוק הזה. תוך הבלוק הזה, מה קורה? קודם כל נתקל בעוד if. If, וזה אותה בדיקה שעשינו לפני, שבדקה האם C הוא ספרה. עשיתי את הבדיקה, אם כן, התפסתי ש-C הוא ספרה. Else, אני נכנס לכל הבלוק הזה, ואני עושה את הבדיקה האחרונה, אם אני space, tab או enter. אם כן, אני מדפיס שאני אחד מהם, אחרת אני עושה את הקרקטר, הקרקטר שקיבלתי הוא לא זה ולא זה. אוקיי? זה טוב שתבינו את הניגוד בין הדוגמה הזאת לבין המימוש הזה. עוד פעם, הם מייצגים אותו דבר, הקוד שקול מבחינת מה שהוא עושה, אבל כתוב אחרת, גם את הקטע ששמנו את כל הפקודה הזאת, את C שווה get char בתוך ה-if, אנחנו נעשה את זה הרבה, אוקיי? כי למה לבזבז עוד שורה, זה נראה יפה, וזה נראה יותר זורם בקוד, אוקיי? תוודאו שאתם מבינים מה קרה פה, אוקיי? שימו לב שפה לא השתמשתי גם בסוגריים של ה-if ו-else, בניגוד למה שאמרנו לפני, לא השתמשתי בהם כי כל if ו-else, שימו לב שהיה אחריהם הוראה אחת יחידה. כלומר, ה-if היה אחריו הוראה אחת, לא הייתי צריך בלוק מורכב, כי יש לי רק הוראה אחת, מותר. ה-else, יש אחריו הוראה אחת מי היא? זה ה-if. ה-if, יש בו הוראה אחת מי, זה הפרינט הזה, וכו'. אז לא הייתי צריך. האם זה יותר טוב? עדיף לשים סוגריים ולהסיר ספק. אוקיי? זה לא להתבלבל. עכשיו, זרינו מה זה if, ו-else, מה זה else if. עכשיו, שפת C גם נותנת לי עוד סוג של בדיקה, עוד סוג של הוראה, שנקראת switch. סוויץ' נותנת לי אופציה יותר מורחבת לבדיקה של איזשהו ביטוי. מה סוויץ' עושה ואיך הוא עושה את זה? הסוויץ', כמו ה-if, גם מקבלת איזשהו ביטוי, שאותו, את הערך שלו אני רוצה לבדוק, אני רוצה להשוות את הערך שלו לכמה אופציות שונות, כמו ב-if ו-else. הסוויץ' קיבלה את האקספרשן, את הביטוי הזה, מה היא עושה? היא הולכת להשוות את האקספרשן הזה, להמון דברים. אז היא, הדבר הראשון שאני יכול להשוות אליו, אני כותב case, זה כאילו מקרה, ומשווה למה שכתוב פה. הקייס השני, אני משווה לקונסט השני. הקייס השלישי, אני משווה לקונסט השלישי. אוקיי, אז אני לוקח את הביטוי שלי, משערך למה הוא שווה, בודק מה הערך השלם שלו, ומשווה את זה לקונסט אחד, ואז לקונסט שתיים, ואז לקונסט שלוש, ובסוף יש לי את הדיפולט שתבצע, עוד שנייה נדבר בדיוק מה קורה. אז אם יצא שהאקספרשן שלי שווה לקונסט אחד, כן, נניח פה היה כתוב 7, אוקיי, קייס 7, אני משווה האם הביטוי שלי שווה ל-7. מה הולך להתבצע? הסטייטמנט אחד יתבצע. אבל מה שמוזר בסוויץ', שימו לב שזה ממש שונה ממה שהיה ב-if, אם הייתי שווה לשבע הזה פה, אני אבצע את סטייטמנט 1, וגם את סטייטמנט 2, וגם את סטייטמנט 3, וגם את כל מה שנמצא מתחת. כל הסטייטמנטים שנמצאים פה, וגם את זה שבדיפולט, את כולם אני אבצע. מהנקודה שבה קלטתי, מהנקודה שבה אני כן שווה לקונסט, אני אבצע את הסטייטמנט המתאים, ואת כל מי שמתחתיו. למשל, אם הביטוי שלי היה שווה 9, הראשון היה 7, אז אני לא שווה. לא עשיתי את סטייטמנט אחד. אני בא לקונסט 2, רואה שקונסט 2 כן 9, אני רואה שהביטוי שלי 9, קלעתי, אני בצע סטייטמנט 2, אבל גם את 3, גם את 4, גם את 5, וכל מי שמתאר. כן? קצת יותר מוזר. מהנקודה שבה פגעתי, עד הסוף. אז, הסינטקס, יש לי את המילים השמורות, שזה הסוויץ', ההוראה עצמה, מה שנקרא קייס, זה הכל המקרים, קייס 7, קייס 17, קייס 6.5, והמילה דיפולט. זה המילים השמורות. יש לי את הביטוי, כמו ב-if, יש לי את הסטייטמנטים,
את ההוראות שאני רוצה לבצע במידה ופגעתי מה שאני רוצה. עכשיו, שימו לב שפה אין צורך בהוראה מורכבת, גם אם רציתי לשים פה יותר מסטייטמנט אחד פה, לא הייתי צריך לשים אותם בתוך בלוק, בגלל מה שאמרנו, שאם קלעתי אני אבצע מפה ועד הסוף. אז גם אם לא שמתי אותם בתוך בלוק, כולם יתבצעו גם ככה, אוקיי? אז פה, בניגוד לאיף, אני לא באמת צריך לשים סוגריים מסולסלים, אוקיי? ויש לי את הקונסט. מה שיכול להופיע פה, זה רק ביטויים קבועים. כלומר, אני לא יכול לשים פה משתנה. אם היה לי בקוד int sum שווה 5, אני לא הייתי יכול לשים פה sum. אני לא יכול להשוות את האקספרשן שלי למשתנה, לסם. אני חייב לרשום משהו שהוא קבוע, אוקיי? 7, 9.5, משהו שהגדרתי בדיפיין למעלה בתחילת הקוד, כי זה גם משהו קבוע, אוקיי? אלה הייתי יכול, משתנה לא הייתי יכול לשים פה ולהשוות אליו. באיף כן הייתי יכול, הייתי יכול להגיד if sum שווה שווה 5, או sum שווה שווה x, הייתי יכול להשוות שני משתנים. פה, אם האקספרשן הזה הוא x, משתנה x, לא הייתי יכול להשוות אותו למשתנה אחר שנקרא sum. זה התנאי הראשון. תנאי שני זה שאסור שאף אחד מהקונסטים, ששני קונסטים מאלה יהיו שווים אחד לשני. חייבים להיות שונים. בואו ניקח דוגמה. אז אמרנו מה המשמעות של הסוויץ', אני לוקח את הביטוי, משווה אותו לקונסט הראשון, אם יתקיים, מבצע את כל הסטייטמנט. אחרת, משווה אותו לקונסט השני, אם הוא שווה, אני מבצע את הסטייטמנט השני וכל מי שמתחתיו, וכו'. עכשיו, כדי למנוע את הדבר המוזר הזה, שאנחנו קוראים לו fall through, אוקיי? שמאותה נקודה שגיליתי שאני שווה לקונסט המסוים הזה, ועד הסוף בצעתי את כל הסטייטמנטים, יש לנו אופציה למנוע את זה, שאני לא אבצע את כל הסטייטמנטים, שנקראת break. אז אם הייתי רוצה לבצע רק את סטייטמנט הראשון ולא את מי שבא אחריו, לא את כל השאר, אני אשים אחריו break. וככה במקרה וקלעתי את קונסט אחד, אני אבצע את סטייטמנט אחד, אני אפגע בbreak ואני אצא מחוץ לסוויץ'. אוקיי? בואו ניקח דוגמה, שיהיה יותר קונקרט. בואו נסגר לקטע קוד שיש בו if, else, if ו-else. זה אנחנו כן מכירים, זה יותר פשוט. יש לי משתנה x, שאני רוצה להשוות את הערכים שלו או ל-1 או ל-2. אז עשיתי, אם x שווה שווה 1, התפסתי x is 1. else if, אחרת, אם אני לא 1, האם אני 2? אם כן, התפסתי x is 2. else, התפסתי value of x unknown. עכשיו בואו נסתכל על קטע קוד אחר, שמנסה לממש את אותו דבר על ידי switch ולא על ידי if. איך אני עושה את זה? אז אני מפעיל את סוויץ' על הביטוי X. כלומר, הביטוי X זה מי שאני רוצה להשוות אותו להרבה אופציות שונות. האופציה הראשונה זה להשוות את X לקונסט 1, למספר הקבוע 1. האופציה השנייה זה להשוות את X למספר הקבוע 2. ויש לי דיפולט, משהו אחר. השאלה שלי אליכם, ואני ממליץ לכם באמת לעצור את ההרצאה פה ולחשוב כמה שניות. האם שני קטעי הקוד האלה זהים? האם הקטע קוד השמאלי הולך לבצע אותו דבר כמו הקטע קוד הימני? אז התשובה היא שלא. למה? בואו ניקח דוגמה. בואו נניח ש-x שווה 1. אם x שווה 1 בקוד הימני, אני פשוט אכתוב x שווה 1 בעצם. סיימת. בקוד השמאלי, בגלל האפקט המוזר של הסוויץ', אם x שווה 1, אני אבוא לקייס הזה, אשווה את x למספר 1, אני אראה שפגעתי, x שווה 1, x באמת שווה שווה 1, אני מצא את ההדפסה הזאת, x שווה 1, x is 1, אבל מה עוד? אני מצא את כל מי שנמצא מתחתיה, אני גם אכתוב x is 2, וגם אכתוב value of x is unknown. אוקיי? אז אם x היה שווה 1, אני אדפיס את שלושת אלה פה. בצד ימין אני אדפיס רק x is 1. אוקיי? אז מה הייתי צריך לעשות כדי למנוע את זה, כדי שכן הקודים יהיו שקולים? הייתי צריך פה, אחרי הפרינט הזה, לכתוב break, נקודה פסיק. אחרי הפרינט השני, לכתוב break, נקודה פסיק. וזהו.
ואז במידה ופגעתי באחד, ה-X שלי היה שווה שווה אחד, אני אטיס print X is 1, הגיע לברייק, ואני לא אבצע עוד את מה שנמצא אחרי. אם אני לא שווה אחד, אז אני לא אתפסתי כלום עדיין, אני אשווה לשתיים. אם אני שתיים, אני אטיס X is 2, אני אגיע לברייק ואצא. ואז הקודם כן יהיו שקולים. אוקיי? בואו נחזור לדוגמה לתרגיל שעשינו לפני. אני קולט תו מהמשתמש, אני רוצה לדעת האם הוא ספרה או האם הוא סוג של רווח, האם הוא ספייס, טאב או אנטר, או אף אחד מהם. ועכשיו אני רוצה לממש את זה על ידי סוויץ', לא על ידי האיפים והאלסיף כמו שעשינו לפני. איך אני עושה את זה? גם עכשיו אני ממליץ לכם, לפני שאתם מסתכלים על הקוד, תעצרו לכמה שניות, תעשו את זה לבד, אפילו ממש כמה עם דף ועט. עם קוד בלוק זה אפילו עוד יותר טוב, אבל לפחות תכתבו את זה ממש, לא רק בראש שלכם, אוקיי? כי זה שונה. כשאתם מתחילים לכתוב, אתם מגלים שיש דברים שלא הייתם בטוחים מה לעשות בהם, או לא הייתם יודעים איך להמשיך. בואו נסתכל. אז בהתחלה עשיתי אותו דבר. הגדרתי משתנה מסוג אינט, קראתי לו C, כתבתי למשתמש, בבקשה תן לי קרקטר אחד, וכתבתי את הפקודה ששואבת קרקטר אחד מהמקלדת, ושמתי אותו בתוך C, חיכיתי שהמשתמש יכניס קרקטר אחד, עכשיו C שלי מכיל את התו שהמשתמש הכניס. מה אני עושה? משתמש בסוויץ' כדי להשוות את הערך של C לכמה דברים השונים שאני רוצה להשוות אליהם. מה הראשון מנהם? אז עשיתי סוויץ' C, הביטוי שאני רוצה לבדוק זה C. הקייס הראשון שלי זה קייס end of file. אני משווה את C, את הערך של C, לביטוי הקבוע end of file. זה כאילו כתבתי if C שווה שווה end of file. Okay? אם כן, אני אבצע את הפרינט input error, אגיע לברייק, שימו לב שפה כן שמתי את המילה ברייק, בעצם. אז אם הגעתי ל-end of file, אני אכנס בקייס הראשון, אכתוב את השגיאה, ואצא מחוץ לסוויץ'. אחרת, אם הקייס הראשון לא יתקיים, אני לא אכנס לפה, ואגיע לקייס השני. מה הקייס השני שואל? הוא שואל האם C שווה לתו 0. אם כן שווה לתו 0, מה היה קורה? קחו שתי שניות. אם C שווה לתו 0, הייתי מבצע את מה שכתוב ליד הקייס הזה. אבל לא כתוב פה כלום. אז האם אני ממשיך לבדוק את הקייס אחרי? לא, כי לא היה לי ברייק, אז אני מתחיל לבצע את כל הסטייטמנטים שאני רואה עד שאני פוגע בברייק. אז מה קורה? אם אני 0, אם C שלי שווה ל-0, אני אשווה, אני אגלה שאני 0, אני אגיע לפה, אין לי סטייטמנט, אז אני מבצע את הסטייטמנט אחרי. אין לי סטייטמנט, אני מבצע את מה שאחרי. אין לי סטייטמנט, מה שאחרי. אני אמשיך ככה עד שהגעתי לפה, לפרינט פה, אני אדפיס שאני ספרה, אגיע לברייק, ויצא מחוץ לסוויץ'. אוקיי? תבינים מה קרה פה? שאם ה-C שלי שווה ל-0, בגלל עיקרון הפולפרו שדיברנו עליו, אני ישר אקפוץ ואפגע בפרינט F למטה. אם אני לא שווה ל-0, אז אני הולך לקייס אחרי, אני משווה אם אני שווה ל-1. אם אני שווה ל-1, אותו דבר בדיוק. אני, בגלל עיקרון הפולפרו, אפול פה עד שאני אגיע לפרינט F ולברייק. ואותו דבר בכל אחת מהאופציות פה של הספרות. אוקיי? עד שמספיק שאחת מאלה פגעה, כלומר C היה שווה לאחת מאלה, אני משם ישר אקפוץ ואפול על הפרינטף. ומשם לברייק ומשם מחוץ לסוויץ'. אחרת, אם ה-C שלי לא שווה לאף אחת מהספרות, אז הגעתי לקייס הזה, לקייס שאני משווה את C לתו שהוא רווח, אם פגעתי, אני אפול על הפרינטף הזה, שאומר שאני רווח. אם אני לא שווה לרווח, אני אשווה לטאב. אם אני טאב, אני אפול על אותו פרינטף של רווח. אותו דבר לגבי Enter, ושימו לב שיש לי את הברייק. שימו לב לשימוש מאוד חשוב פה בפולפרו, בעקרון הזה של הסוויץ' של הפולפרו. שלא הייתי צריך לכתוב בכל אחד מהקייסים, C הוא ספרה, C הוא ספרה, C הוא ספרה, לא הייתי צריך לכתוב את זה 10 פעמים. כתבתי פעם אחת בסוף, בקייס האחרון בין הקייסים של הספרות,
והסתמכתי על זה שאם אני אפגע לפני, אני אפול על הפרינדס. אוקיי? ויש לי את הדיפולט שאומר שהקרקטר שלי הוא לא זה ולא זה, הוא לא ספרה ולא רווח, ויוצא. אוקיי? עוד דוגמה. אני רוצה עכשיו לקלוט קרקטר מהמשתמש, אני רוצה לשאול אותו yes no, אני רוצה לשאול אותו כן או לא. אני רוצה שיענה לי או על ידי הקרקטר y או על ידי הקרקטר n. yes או no. עכשיו, יכול להיות שהבן אדם עשה capital y או y קטן, או שעשה n גדול או n קטן. כן, לא יודע. אני צריך לבדוק את שתיהן. הוא רוצה להדפיס למסך, אם הוא כתב y או קטן או y גדול, לכתוב yes. אם הוא לחץ או n קטן או n גדול, אז להדפיס no. אחרת, לא זה ולא זה, תדפיס invalid answer. תשובה לא נכונה. אז עוד פעם, כתבתי, הגדרתי משתנה c שהוא int. כתבתי למסך, שאלתי את הבן אדם, yes or no. כבר בתוך ה-if, קלטתי תו אחד, שמתי אותו בתוך sim, ובדקתי האם כל הדבר הזה לא שווה ל-end of file. אוקיי? שימו לב שלפני היינו בודקים האם זה שווה ל-end of file, אם זה שווה אני מפיס שגיאה, אחרת אני ממשיך. פה עשיתי את זה הפוך. אם הקרקטר שקיבלתי לא שווה ל-end of file, אז אני עושה את מה שאני רוצה, אחרת אני מגיע ל-else הזה, אני מפיס שהייתה שגיאה ויוצא. אוקיי? אם אני לא end of file, אני רוצה לבדוק מה זה ה-c הזה שקיבלתי, אם זה y או אם זה m, איך אני משווה? אם רציתי להשתמש ב-if, הייתי רושם if c שווה שווה לקרקטר y או c שווה שווה לקרקטר y גדול. זה את האופציה. אבל אני רוצה עם switch. אז אני עושה switch על c. הביטוי שאני רוצה לבדוק את הערך שלו, להשוות את הערך שלו לכמה ביטויים שונים, זה c. ואני משווה אותו פה לקייס תו y קטן. אם מתקיים, לא עשיתי כלום. יש לי קייס שני, קייס ששואל האם C שווה לקרקטר Y גדול. אם כן, יש לי פה printf שמדפיס yes ואז break. אז מה קורה פה? אם פגעתי ב-Y קטן או פגעתי ב-Y גדול, אני אפול בגלל ה-fall through על ה-printf ועל ה-break, שה-printf תדפיס לי yes. אוקיי? זה מה שזה מוזר, שכאילו כותב קייס ראשון, נקודותיים, ולא שם כלום. אין לי אף סטייטמנט, אבל לא צריך. יש לי את הסטייטמנט שאני רוצה. בסוף, לפני הסטייטמנט שאני רוצה, שמתי את כל הקייסים שמבחינתי כולם שקולים וכולם אמורים להוביל לאותו סטייטמנט. אז את הסטייטמנט אני כותב פעם אחת, ואת כל הקייסים אני כותב לפניו. אם אחד מפגע, אני אפול על אותו סטייטמנט. עכשיו, אחרי זה, יש לי את הקייסים של ה-N. אז קייס של N קטן, קייס של התו n גדול, אחרי שניהם בא ה-printf של no ו-break. ובסוף יש לי default, אם לא קלטתי לא y קטן, לא y גדול, לא n קטן, לא n גדול, אז לא פגעתי ב-break משום מקום, אז אני אגיע ל-default, אוקיי? default אני אגיע אליו רק אם לא פגעתי ב-break, ואז אני אדפיס שהתשובה, הקרקטר שהמשתמש הכניס הוא פשוט לא נכון, אוקיי? עוד דוגמה, דוגמה שלישית, אני רוצה שהמשתמש, אני אומר למשתמש, בבקשה תכתוב או את התו A או את התו D, אוקיי? במקרה שהתו שקיבלתי מהמשתמש הוא A, אני לוקח את אותו התו הזה שהוא הכניס את ה-A, עושה לו פלוס פלוס, מגדיל את הערך שלו באחד, אם הוא הכניס D, אני לוקח את הערך הזה, את ה-D, עושה לו מינוס מינוס, אחרת אומר לו הכנסת משהו לא נכון. בואו נראה מה קרה פה ומה התוצאתי. אז עוד פעם, ביקשתי ממנו, אמרתי לו מה אני רוצה שיעשה. תכניס A או D. קיבלתי קרקטר אחד, letter שווה ל-get char. קיבלתי קרקטר. עכשיו אני בודק את הערך שלו. זה switch על letter. מה הקייסים שיש לי? היה לי שני קייסים די פשוטים. או שהוא הכניס את התו A קטן, או שהכניס את התו D קטן, או שהכניס משהו לא נכון. אם הוא הכניס את התו A קטן, פגעתי בקייס הראשון, אז אני כותב לו,
מה שהכנסת היה A קטן, כלומר התכוונת לאופציה שבה אני רוצה להעלות את הערך באחד, אני לוקח את אותו המשתנה letter, אותו אחד שמאחסן לי את התו שלי, עושה לו פלוס פלוס. למה זה מותר? כי עוד פעם, letter זה, שימו לב שפה הגדלתי אותו כ-char, סתם כי אני יכול, לפני ה-C שבדקתי היה int. פה הגדלתי אותו כ-char, ואראה לכם שזה היה אפשרי. לפני היה int, פה זה char. לקחתי את ה-char הזה, את הקרקטר, ועשיתי לו פלוס פלוס. האם זה אפשרי? כן, כי זה מספר. אם נכנסתי לפה והגעתי לנקודה הזאת, שבאתי לעשות letter plus plus, למה שווה letter? מה הערך המספרי שלטר שווה אליו? 97, שזה הערך המספרי שתואם לספרה A בטבלת ASCII. אז אני עושה לו plus plus, למה הוא שווה? ל-98, ויוצא. קייס שני, אם פגעתי ב-D, אז אני עושה, אומר לו שלחצת D, אני עושה לקרקטר שלי מינוס מינוס, ועושה break. הדיפולט, אם לא פגעתי לא בראשון ולא בשני, כלומר עדיין לא יצאתי לא מפה ולא מפה, אז אני בטוח אגיע לדיפולט. ואני כותב לו, נכנסת לא את זה ולא את זה, זה לא בסדר. מחוץ לסוויץ' מה עשיתי? הדפסתי, הלטר שלי עכשיו שווה ל... והדפסתי את הלטר בתור אחוז C עם הפרינטר, להדפיס אותו בתור קרקטר, את הערך שלו בתור תו. אז מה יודפס לי פה? בשני המקרים הבאים. אם קיבלתי A, מה יודפס לי פה? ואם קיבלתי D, מה יודפס לי פה? קחו שתי שניות, תחשוב על זה. אז אם קיבלתי A, כלומר לטר יש בו את המספר 97, הייתי נכנס לי פה, מגדיר אותו ל-98, ובפרינט-F הייתי בא להדפיס את המספר 98 בתור קרקטר, בתור אחוז C, אז מה זה היה מדפיס לי? זה היה מדפיס לי את הקרקטר שהייצוג שלו זה 98, שזה B. אז אם לקחתי A, האוטפוט פה היה B, אם קיבלתי D, הייתי עושה לו מינוס מינוס, ומה אני מדפיס? C. אוקיי? שימו לב למשחק פה בין תו לבין המספר שמייצג את התו. עשיתי פלוס פלוס למספר, ואז הדפסתי אותו כתו. שאלה לי אליכם, ותבדקו את זה בבית, משקל, תקחו את הקוד הזה, תכתבו אותו אצלכם, תראו מה קורה. אם הייתי מחליף את ה-C הזה פה, 100% C, הייתי כותב אחוז D, לא אחוז C. מה היה קורה בשני המקרים? כשאני מקבל A וכשאני מקבל D. טוב, אם. מה היה מודפס? תבדקו את זה. עד ההרצאה הבאה. עכשיו, איך אני, מה הייתי צריך לשנות בקוד כדי שיבצע אותו הדבר, אבל אני גם רוצה שיאפשר לי, שאני אפשר למשתמש להכניס A גדולה או D גדולה, לא רק A קטנה או D קטנה. איך אני נותן לו את האופציה גם ללחוץ על A קטנה וגם על A גדולה, אם הוא רוצה להוסיף אחד, או לחוץ על D קטנה או D גדולה כדי להוריד אחד. אז אני אשתמש בעיקרון ה-fall through. מה אני אעשה? אם פה רק בדקתי A קטנה ופה רק D קטנה, אז עכשיו אני אוסיף עוד קייס ל-A גדולה, בדיוק לפני מה שרציתי שיתבצע במקרה הזה, אז יש לי את הקייס A קטנה וקייס A גדולה אחריו, כדי ש... אם אני פוגע או פה, או ב-A קטנה, או ב-A גדולה, אני אבצע את הבלוק הזה. ואותו דבר אני מדהים. אני פשוט אשים את השני קייסים השקולים מבחינתי, אחד אחרי השני, כדי שאם אני אפול על ה-D הקטן או על ה-D הגדול, אני אבצע את אותו הבלוק. אוקיי? זאת אומרת, אני משתמש בעקרון ה-fall through, ואם יש לכם כמה מקרים שמבחינתכם הם שקולים, אתם עושים כמה קייסים, כל אחד עבור אחד מהמקרים האלה, ובמקרה האחרון מביניהם, בין כל אלה ששקולים, שם אתם שמים את ההוראות שאתם רוצים שיתבצעו, במקרה ואתם נופלים על איזשהו אחד מאלה. בוא נסביר על עוד אופרטור שעושה איזשהו סוג של בדיקה. יש לנו אופרטור, תנאי, שהוא מוזר, זה אופרטור שנכתב ככה, הוא צריך גם סימן שאלה וגם נקודותיים, וזה האופרטור הטרינרי היחידי שנראה, אוקיי?
טרינרי זה אומר שהוא עובד על שלושה ביטויים, בניגוד לכל האופרטורים שראינו שהם או עובדים על ביטוי אחד כמו הפלוס פלוס והמינוס מינוס, או כמו כל השאר שעובדים על שני ביטויים, זה עובד על שלושה. אז הסינטקס, התחביר, נראה ככה. אקספרשן ראשון, ביטוי אחד, סימן שאלה, ביטוי שתיים, נקודתיים, ביטוי שלוש. מה זה עושה? הוא עושה את הדבר הבא. הוא מסתכל על ביטוי אחד, אוקיי? ושואל, משערך אותו, בודק את הערך המספרי שלו. אם הערך שלו לא אפס, כלומר הערך הלוגי שלו הוא טרום, אז הוא מחזיר את אקספרשן, הוא משערך את אקספרשן 2 ומחזיר אותו. אחרת, אם אקספרשן 1 הוא פולס, כלומר הערך המספרי שלו, הערך השלם שלו הוא אפס, הוא משערך ומחזיר את אקספרשן 3. אוקיי? אם אקספרשן 1 נכון, אני מחזיר את אקספרשן 2, אם אקספרשן 1 פולס, אני מחזיר את אקספרשן 3. למה זה קשור עכשיו? כי זה די דומה לאיף, זה כאילו שאני שואל, איף זה שווה שווה 1, או סליחה, לא שווה 0, תחזיר את זה, אחרת תחזיר את זה. בואו נראה איך זה יראה, כדוגמה. הגדרתי שלושה משתנים מסוג דאבל, x, y וz. ועשיתי את הדבר הבא. שמתי בתוך z, עשיתי z שווה ל, והשתמשתי באופרטור המוזר הזה החדש. האקספרשן הראשון, הביטוי הראשון, הוא ביטוי מורכב שיש בו את השאלה האם x גדול מ-y. אם x גדול מ-y, כלומר אם הערך פה הוא true, הוא נכון, מה אני אעשה? אני אחזיר את הערך של x והוא זה שיוכנס ל-z. אם x לא גדול מ-y, כלומר הדבר הזה הוא false, אני אחזיר את הערך של y ו-y יוכנס ל-z. תבינים מה עשיתי פה מבחינה לוגית? הכנסתי אל זה את המספר הגדול מבין x או y. למה עוד פעם? כי אם x גדול מ-y, אז זה היה מתקיים והייתי מחזיר את x. אם y גדול מ-x, אז זה לא היה מתקיים והייתי מחזיר את y. אוקיי? תמיד הדבר הזה ישים ב-z את מי שגדול מבין x או y. אם לא הייתי רוצה להשתמש באופרטור הזה והייתי רוצה להשתמש ב-if, הייתי יכול לממש את זה בצורה הבאה. אני שואל, if x גדול מ-y, אז מה אני עושה? אני שם ב-z את x. אחרת, כלומר y גדול מ-x או y גדול שווה ל-x, אז אני שם את y בתוך z. שני אלה שקולים 100%. אבל תראו כמה זה קומפקטי לעומת z. אוקיי? רק צריך להתרגל. אם זה נכון, תעשה את הראשון, אם זה לא נכון, תעשה את השני. את הביטוי שני. בואו נראה עוד שימוש. אז פה כדי להחזיר את המקסימום בין שני מספרים, בוא נראה עוד שימוש. אני רוצה להטיס לבן אדם למסך כמה מוצרים יש לו בעגלת קניות שלו. אז יש לי את המספר n שמייצג לי, יש לי את המשתנה n שמכיל את מספר המוצרים שיש לו. ואני רוצה להטיס לו you have 17 items. עכשיו מה הקטע? אם יש לו מוצר אחד, אני רוצה להטיס לו you have one item, ביחיד, בלי ה-S בסוף. אם יש לו יותר ממוצר אחד, אני רוצה להדפיס לו you have 7 items עם S בסוף. אוקיי? אז בואו נראה איך אני עושה את זה ואיך אני משתמש באופרטור התנאי. אז אני עושה בפרינטף you have אחוז D, אני הולך להדפיס פה מספר שלם. מי זה המספר השלם הזה? זה הפרמטר הראשון שנמצא פה, זה ה-N. אז you have, ואני אשים כמה מוצרים יש לו, ואז את המילה item, שימו לב מה אני מדפיס אחרי המילה item. אחרי המילה item אני מדפיס מחרוזת. אחוז S, string. את מי אני נותן פה? את מי הייתי רוצה לתת פה? אם n שלי הוא שווה 1, יש לי מוצר 1, אני לא רוצה להדפיס כלום. אני רוצה שהמחרוזת תהיה המחרוזת הריקה. זה שיודפס item, בלי כלום. אם ה-n שלי לא שווה 1, יש לו יותר ממוצר אחד, אני רוצה שידפיס לי כן עם ה-S בסוף, זה שיהיה items. איך עשיתי את זה? על ידי האופרטור תנאים. אז עשיתי את זה ככה. הפרמטר השני של הפרינטף, שהוא הולך להיכנס פה ויודפס במקום האחוז S, הוא אומר ככה. אני שואל, אם n שווה שווה 1, אם יש לי מוצר 1, שימו לב לאופרטור, אז אני מחזיר מחרוזת ריקה, ב-1.
ואז ידפס לי פשוט אייטם. אחרת, אני אחזיר את ה-string s, אני אומר שזה string s, ואז ה-s תודפס אחרי המילה item, אני אקבל items. אוקיי? עוד שימוש לאופרטור הזה, אופרטור הטרינרי, שקרא אופרטור התנאים. אוקיי? תבדו שאתם מבינים את זה, כך נתקל המון באופרטור הזה. אז אם n שווה 2, אני אדפיס you have 2 items. אם n שווה 1, יתפס you have 1 item. בואו נעשה עוד כמה דוגמאות. מה עושה הקוד? אז הגדרתי משתנה מסוג int שנקרא n, התפסתי למסך למשתמש הנחיה שאומרת תן לי מספר שלם, עשיתי scan f עם אחוז d, כלומר אני מחכה לי מספר שלם ומכניס אותו לכתובת של המשתנה n, אותם תזכרו בה, זה שאמפרסנט מייצג כתובת של משתמש, של משתנה, סליחה. ועכשיו השאלה מה קורה פה. אני עושה בדיקה. אם n מודולו 2 שווה שווה 0, מה המודולו עושה, האופרטור מודולו? מחזיר את שארית החלוקה של n ב-2. אם שארית החלוקה ב-2 היא 0, אני מדפיס משהו, אחרת אני מדפיס משהו אחר. אז תשלימו את הקוד, מה אמור להיות לי פה? אם שארית החלוקה היא 0, אז אני מדפיס מספר זוגי, even, אחרת, אם שארית החלוקה לא 0, כלומר אני לא זוגי, אני מדפיס עוד, זה לא זוגי. בואו ניקח עוד דוגמה. עכשיו, אותו הדבר רק עם האופרטור של, האופרטור החדש שלנו. קחו לכם 10 שניות ותגידו לי מה חסר פה, איפה אני כותב even ואיפה אני כותב עוד. אז בואו נראה, פה אני שואל, אם שארית החלוקה של n ב-2 זה 0, אם זה יתקיים זה אומר שאין לי שארית חלוקה, זה אומר שאני even, זוגי, אז פה אני אשים even, כי זה מה שהולך להיות מוחזר אם זה יתקיים, ובשני אני אשים עוד דוגמה אחרונה, אני רוצה לקלוט קרקטר מהמשתמש, תו מהמשתמש, ולבדוק האם הוא משהו או משהו אחר. תסתכלו על הקוד ותגידו לי מה אני מנסה לבדוק ואיך עשיתי את זה. אז לקחתי, קלטתי על ידי סקאנף, לא גטשר, כי גם מותר לי, קרקטר אחד, הכנסתי אותו לכתובת של המשתנה CH שהוא מסוג צ'אר, שימו לב שפה הייתי חייב שזה יהיה סוג צ'אר. עכשיו אני עושה סוויץ' על הצ'אר, אני רוצה לבדוק את למה שווה הערך של הביטוי הזה, של המשתנה. ורציתי לבדוק האם הוא אות גרונית, האם הוא קונסוננט או ואוול. אם ואוול זה אות גרונית וקונסוננט זה לא אות גרונית. אז מה עשיתי? שמתי את כל המקרים שזה אות גרונית פה, קייס התו A, נקודותיים, קייס התו A גדול, קייס התו E קטן, E גדול. וכל האופציות האלה, במקרים האלה, כתבתי ואוול, שזה אות גרונית, וברייק כדי שאני לא אגיע לפה, אם פגעתי באלה, הברייק הוא חשוב, אל תשכחו אותו. אם לא פגעתי באף אחד פה, אז אני גם בפרט לא פגעתי בברייק, לא נפלתי על הברייק, אז אני אגיע לדיפולט ואכתוב not a vowel, לא אות גרונית. Okay. זהו להיום. אני באמת באמת ממליץ לכם לקחת את הדוגמאות האלה, או לחשוב בעצמכם על דוגמאות דומות או אחרות, לתכנת אותם בקוד בלוקס, להבין מה קרה, מתי הסוויץ' עצר, לא עצר, מה זה האופרטור הטרינרי הזה, מה ההבדל בין הסוויץ' ל-if, איך הברייק עובד. פשוט תעתיקו את הדוגמה הזאת אצלכם, תתחילו לשנות ולראות. ציפו ברייק באמצע, תראו מה קורה. ציפו פרינט בהתחלה, תראו מה קורה. כן, תנסו לשחק עם זה לבד, עד שאתם מרגישים שנפל לכם מהסימון, למה המשמעות ומה קורה. אוקיי? בהצלחה ונתראה בהרצאה הבאה.